כמו כל דבר בחיים צריך לדעת גם להשקיע. היום אנחנו נעשה סרטון קצר על איך אנחנו מנקים את המוצר. אנחנו מפרקים את הצלחת, נפתח את הגוף מהכד, אבא תפוס. נפריד את הצינורית התחתונה בהברגה. לבפנוכו של הנרגילה, אפשר להגיד נרגילה בסרטונים? עם החוטר הזה, חוטר יהודי למכשיר שאנחנו משתמשים בו ומדברים עליו. את החוטר אנחנו מכניסים, יוצא מהצד השני, סיבוב קל. אני רואה שאתה מבסוט מזה. סיבוב קלים יוצא בכוח, גם אין בעיה. גם את הצינור השני, נותנים בו גם שטיף. עכשיו עד כאן אנדרי, זה לחבר'ה הקמצנים. אנחנו אנשים יותר מקצוענים, חנות שלנו היא חנות של מוצרי עישון. במיוחד בשביל אנשים רוסים פדנטים כמוני, יש לנו את המוצר הבא. זה מוצר שמנקה את כל סוגי זה מוצר פגז. שופר קצת לתוך הכד, שם קצת מים חמים, ערבוב קל, נותן לזה השריה כמה דקות. זה מפרק את כל הלכלוכים. זה טעם של חדש, תריח. יכול להכניס את החוטר לאיזשהו כלי, לשים קצת מהחומר הזה, לטבול את החוטר, ובסוף קיבלנו נרגילה חדשה. אני לא יודע אם זה טוב שאני אומר את זה, כי כאילו מה, עכשיו אנשים יבואו, יקנו את החומר, ואז יפסיקו לקנות אצלי נרגילות. כל עישון, כאילו שהנרגילה חדשה. אנחנו נמצאים בוויצמן 70 בכפר סבא, תבואו, יש גם מתנות. איך יולדת כזה? 20 שניות של עבודה קשה.